שלום לכולם, אני יובל, אני סטודנט להנדסת חשמל בשנה האחרונה ללימודים באוניברסיטת בר אילן. אני רוצה להציג לכם את הפרויקט שעבורו אני בעצם מגיש מועמדות למימון מטעם הקרן לעידוד יזמות חברתית. אז בואו נראה את זה בצורה מאוד פשוטה. אני הולך לעמוד הראשון של המסמך שאני מצרף כאן ביחד עם הסרטון. ואנחנו יכולים לראות למשל כיתה של סטודנטים ומרצה, ויכולה להיות בעיה מאוד גדולה בתאום ביניהם במהלך ההרצאה, שחלק מהסטודנטים לא מבינים או לא מצליחים לעקוב אחרי המרצה. בשלב הזה לא משנה אם זה האשמה של הסטודנטים או של המרצה, יש בעיה של חוסר תאום, והמרצה יכול להתאים את עצמו ואת קצב ההרצאה, או לחזור על דברים, בשביל כמה שיותר תלמידים מהכיתה יוכלו להבין ולהצליח לעקוב אחריו. לדרך שבה אפשר לתת אינדיקציה למרצה, מכלל הסטודנטים באופן קולקטיבי, לגבי רמת ההבנה שלהם. אפשר למשל לעשות את זה בצורה של הצבעה ולתת קול לכל סטודנט, ככה שכל אחד מהקולות של הסטודנטים שמעיד על זה שהם לא מבינים, יכול להפוך את צבע על הסקאלה שלנו יותר לכיוון האדום, לשנות לו קצת את הגוון. המסמך שהכנתי כאן הוא עדיין סקיצה, הרבה מכאן יכול להשתנות, וכחלק מהשלבים הראשונים אפשר לנסות לפתח את הממשק הזה בתור אתר עם שרתים של אמזון לצורך העניין, ולאחר מכן לשנות את זה לתוסף או להמשיך בתור אתר. זה גם יכול להיות נוח למרצים ולסטודנטים, אז אפשר לבדוק מה עדיף. אני הצרפתי כאן לאותו מסמך שתי גרסאות של תקציב שאפשר להעריך שהמיזם הזה יצטרך, בעיקר בגלל המגוון של השירותים שאמזון יכולים להציע עם השרתים שלהם, וגם לגבי פיתוח האתר, חוויית משתמש והרבה גורמים אחרים שיכולים להיכנס לכאן. אז יכולות להיות כמה גרסאות. הרעיון הכללי מוצג כאן. אני קופץ איתכם קצת קדימה, כתבתי פה חומר למחשבה. בעצם הוצאתי כאן כמה פרומפטים מ-ChatGPT שבאים להציג את הרעיון שבשנים הקרובות וגם כבר היום יש הרבה התקדמות בניתוח אותות שמגיעים מהמוח. ואם כבר אנחנו מדברים על ממשק שהמטרה שלו היא להשיג פידבק באופן מיידי עבור המרצה מהסטודנטים, אז כדאי מאוד לשקול את הכיוון של אותות שמגיעים מהמוח. למשל ערכות של EEG וכדומה. אז אחד הכיוונים פה הוא זיהוי של תסכול שאפשר לזהות אצל סטודנטים. כיוון נוסף זה גם זיהוי של גלי מוח, למשל בהקשר של פוקוס. אז יש כאן הרבה שיתופי פעולה שאפשר לעשות, ולהכין את הממשק להיות נגיש לכלים שהגיעו בעתיד. וזהו פחות או יותר. אני חושב שזה מיזם מאוד מעניין. אתם יכולים כמובן לקרוא עוד במסמך שהוספתי וגם עוד פרטים עליי, ומוזמנים ליצור איתי קשר.